ממש טרנד פה עכשיו באמריקה והייתי חייבת לנסות. כל עוגיה פה יותר מחצי מהראש שלי. בא לי להתחיל עם זאת. מתרגשת. וואו. תקשיבו, אמרתי על מה כל ההייפ, אבל כל הקרם הזה מלמעלה זה טעם של עוגת גבינה, אבל טעימה בטירוף. תראו את זו. תכף ננסה אותה. חמת בוטנים זה אלוהי, ואם זה בעוגיה, איזה מושלם. ריקוד הטעים לי. פרק לי לגמרי, אבל זאת העוגיה. בראוניז כזה. זו נראית ממש דומה לעוגיה הראשונה שטעמתי. אני שמה לב שיש הבדל ואני לא מבינה מהו. אבל תראו, יש כזה סוכריות צבעוניות מבפנים. זו נראית פשוט עוגיית שוקולד צ'יפ. איך בסוף רגיל הכי טעים? ולעוגיה שכולנו חיכינו לה. זה נראה מסוג הדברים שמגילים, אבל וואו, הפתיע. מה שכן מתוך כולן הראשונה הייתה הכי טעימה.